מבקש לפנות לאחינו ואחיותינו היהודים, החברים בקהילות רפורמיות ברחבי העולם. כולנו שייכים לשושלת המפוארת מאז אברהם אבינו, דרך משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי ושאר גדולי וחכמי ישראל עד עצם היום הזה. ברצוני להעלות בפניכם שתי נקודות חשובות למחשבה. האחת, המשמעות של הרפורמה מנקודת מבט אמיתית, והשנייה, העתיד של עם ישראל. להיכן אנחנו צועדים? בואו נבחן את הדברים ביחד. ראשית, מה פירוש המילה רפורמה? תיקון ושינוי. כל תיקון ושינוי לטובה הוא טוב ונפלא משום שהוא משפר את המוצר. כך נהוג אצל יצרני רכב לחדש ולשפר, כך גם במחשבים ובמכשירים שונים, וזה טוב מאוד. אבל כשמדובר בתורתו של מי שברא את העולם, האם הוא אמור לשנות את תורתו בהתאם להיגיון שלנו, הנבראים? הרי ממד הזמן הקיים אצלנו לא שייך אצלו, וכשנתן את תורתו, הוא ראה גם אותנו. האם הוא זקוק לעצות שלנו, מה לשפר כביכול? מי שלא מאמין בבורא עולם או לא מאמין בתורה מן השמיים, צריך להתחיל משם, קודם כל לבסס את האמונה. אבל אני יודע שבין הציבור הרחב, בפרט אותם שנולדו בדורות הבאים של הרפורמים, ומתוך שנולדו למצב הזה, אז ממשיכים בזרם, אבל יודעים על עצמם, אנחנו יהודים, האמא יהודיה, האמא של האמא יהודיה, מדורי דורות, אז אנחנו יהודים. יש בליבנו אמונה בבורא עולם, אמונה בתורה מן השמיים שניתנה במעמד הר סיני, אז דווקא אנחנו נדרשים יותר לבחון ולבדוק האם הרפורמה היא דבר נכון מנקודת מבט יהודית, או שמא כל כולה נובעת מנקודת מוצא של כפירה בבורא עולם, אפילו מבלי להרגיש בכך. יש לנו הרצאה שלמה שמוכיחה את התורה מן השמיים, הרצאה שלמה שמבססת את התורה שבעל פה, שגם היא ניתנה למשה בסיני, ויש תשובות על כל השאלות שמתעוררות בעניין הזה. נקודה שנייה למחשבה, שהיא חשובה לא פחות לעתיד של עם ישראל. בואו נראה את תוצאות הרפורמה במבחן של דורות. כאן בארץ מתקיימות ועדות בכנסת ואספות ציבוריות של גופים ועמותות שכולם מבוהלים ממספר היהודים שנאבדים מעם ישראל ללא מלחמות וללא שואת אירופה במלחמת העולם השנייה, אלא רק כתוצאה מהתבוללות בגויים. למעלה מ-50% מיהודי ארצות הברית ואירופה נמחקים משושלת הדורות המפוארת של עם ישראל. אנשים שאבותיהם היו מוכנים להיטבח במסעי הצלב באירופה, לעלות על מוקד האינקוויזיציה בספרד ולהישחט על ידי מוחמד ואנשיו, ובלבד שלא להתנצר או להתאסלם, ילדיהם היום מתבוללים בגויים ללא שום נקיפות מצפון. איך הגענו לכך? על ידי שלא לימדנו את ילדינו מה המשמעות של להיות יהודי שחי על פי תורתו של מי שברא את העולם, כפי שניתנה למשה בהר סיני והוא עברה מדור לדור. כולנו, כל היהודים החיים היום, אנו צאצאי המכבים ולא צאצאי המתייוונים, צאצאי הפרושים שחיו בירושלים בסוף ימי בית המקדש השני, ולא צאצאי הצדוקים והביתוסים שהאמינו רק לתורה שבכתב ולא לתורה שבעל פה. וגם ההמשך של עם ישראל יהיה באמצעות צאצאי שומרי התורה והמצוות, ולא צאצאי מי שפרש מהמסורת המקובלת בישראל, דבר שמוביל להתבוללות למרבה הצער באומות העולם. כאן בארץ אנו רואים בעיקר סקרים, אבל אתם, אחינו ואחיותינו העיקרים בארצות הברית ובאירופה ובכל העולם, הסתכלו סביבכם. כמה אנשים אתם מכירים בקהילתכם שנשארו יהודים לאחר 5 דורות של רפורמים או קונסרבטיבים? וכמה יהודים אתם מכירים בקהילות האורתודוקסיות שנשארו יהודים לאחר 5 דורות? אינני משיב על השאלה הזו, כי אתם יודעים היטב את התשובה. האוכלוסייה במדינה השכנה של מדינת ישראל, מצרים, צמחה ב-80 השנים האחרונות מ-20 מיליון בני אדם לסביבות ה-100 מיליון. ועם ישראל, שירד בשואה מ-18 מיליון ל-12 מיליון, מונה היום למרבה הצער רק כ-15 מיליון. אילולי ההתבוללות שמנהיגי הרפורמים מעודדים בהתנהגותם ובדוגמה האישית שלהם, שמזלזלת בערכי היהדות, היינו אמורים להיות היום לפחות 36 מיליון. האם אין זו שואה נוספת? כאשר הראשון לציון והרב הראשי לישראל, הרב יצחק יוסף, דיבר נגד הרפורמים, הוא לא דיבר נגדכם. אני מכיר אותו היטב ויודע עד כמה הוא אוהב כל יהודי ויהודי באשר הוא.
הוא דיבר נגד התנועה הרפורמית, אותה תנועה שגרמה נזק בלתי הפיך לעם ישראל בהגדלת אחוזי ההתבוללות למספרים מבהילים. לכן, אני פונה בשם כל רבני ישראל לכל אחד ואחת מכם, אתם אחינו ואחיותינו היהודים היקרים שמאמינים בבורא העולם ובמתן תורה ממנו, מבורא עולם, במעמד הר סיני. אמנם נולדתם בתנועה הרפורמית, אבל בואו חזרו הביתה לחיק העם היהודי כאבותיכם ואבותינו בארץ ישראל ובכל ארצות הגולה, שמסרו את נפשם לקיום המצוות שבתורה כרצון השם ממש. וגם אם נולדתם כרפורמים לאב יהודי ולאם שאינה יהודיה, אתם מוזמנים ללמוד את היהדות המקורית, להתגייר גיור אמיתי זהה לזה שנערך במשך כל הדורות לפני שבאה הרפורמה לעולם, גיור שיוצר שינוי רוחני אמיתי במבנה הנשמה כמבואר בכתבי הקבלה, ומכשיר אותה להיות כלי קיבול לשכר המגיע עבור כל המצוות שבתורה האלוקית, ולא רק שכר שבע מצוות בני נוח, ובכך להצטרף לעם ישראל, וירצון שנזכה כולנו יחד להתאחד תחת דגלה של תורה, באהבה, באחווה, שלום ורעות. אמן.